אנחנו מקימים כאן את מרכז המבקרים התיירותי הבינלאומי בעיר אברהם אבינו, 3,700 שנים של היסטוריה של העם היהודי כאן בעיר באר שבע. כאן הייתה השבוע השלום הראשון בין אברהם לאבימלך. כאן בעצם מכאן יצאו הדתות המונותאיסטיות, המוסלמים, הנוצרים וכמובן היהדות. באר שבע בעצם שמה דגש על תיירות גם מבפנים, גם מבחוץ. אין לי ספק שזה יהיה המרכז האטרקטיבי ביותר שמשתלב עם פארק נחל באר שבע מצד אחד ועם העיר העתיקה מצד שני. אנחנו בונים אותו ועוד מספר חודשים גם נחנוך אותו. מדובר על פרויקט שהוא אתגר הנדסי לא פשוט, שדורש מצד אחד להפוך מתחם שהוא בעל מורשת וסמליות מאוד גדולה עבור לא מעט אנשים בער אברהם, מסמל לכולם מקום של ראשוניות, של מורשת, לשקם אותו, לפתח אותו, תוך שימור של המקום והצוויון של המקום, ומנגד גם להכניס את כל עולם התוכן לתוך המרכז. מטרתו של מרכז המבקרים בער אברהם אבינו לספר את סיפורו של אברהם, כאבי שלושת הדתות המונותאיסטיות, שמרכזו בבאר שבע. המרכז הזה יספר את סיפורו, הקהל יבוא ויחווה את החוויות שאברהם חווה סביב סיפור הבאר, את נדודי אברהם וחזרתו לבאר שבע.